שלום. המנגינה הזאת, מתוך הסרט זיכרונות של פליני, קרבה אותנו אל הנושא, ואני מציע שתתחיל ישר עם שיר הנושא, השיר של כותרת הערב. לפעמים שרים. למעשה אנחנו כל שנה שרים איתכם. אסי הפך את זה כבר למסורת שבתחילת הקיץ אנחנו באים, בוחרים נושא ובאים לשיר בעצמו. אנחנו זה אסי מעצמו. תנו לו זרקת כפיים. רזי עם הגיטרה החשמלית מתל אביב. ואנוכי אבינועם מחיפה. והערב יש לנו גם נגן נוסף בכלי הקשה, חן מאור עקיבא. תצטרף אלינו חן. בשנה שעברה, בחודש הזה, שרנו כאן על דמות הצבר המיתולוגי. ושרנו שירים על ילדות בקיבוץ וילדות בשכונה. השיר הזה יכול היה להתאים, הוא שיר על ילדות בנהלל. אבל הנושא שלנו הפעם הוא הנוסטלגיה. הנוסטלגיה בעצמה. עכשיו, תראו, יש נטייה לכל השירים הישנים לקרוא שירי נוסטלגיה. ובעצם נוסטלגיה זאת כמעט מילה נרדפת לשירים ישנים. אבל הערב לא סתם בחרנו שירים ישנים, אלא בחרנו שירים שעוסקים בזיכרונות, בגעגועים, וניסינו להבין את נושא הנוסטלגיה עצמו. כי כאשר אנחנו עוסקים בנושאים שונים, התחביב שלנו זה ללמוד את ההיסטוריה של הציונות מתוך שירים. אז אנחנו כמובן נתקלים בהרבה מאוד חומרים נוסטלגיים, והפעם החלטנו לברר את עצם העניין הזה, למה אנשים כל כך רוצים את השירים הישנים. ומעניין שבשירים הישנים הנוסטלגיה קשורה בעצמה בשירה. תראו, עוד שיר אחד שעוסק בילדות, אבל הפעם בשכונה. היו ימים,
שיש פה עוד אנשים חוץ מאיתנו שחושבים שלשיר זה לבלות עד עכשיו, והיו ימים והיו לילות, אלה שמות שירים שדווקא לא בחרנו לשיר אותם הערב, אבל הקווים המשותפים בין כל השירים וגם הקשר לנוסטלגיה ושירה, זה מעלה שתי שאלות שננסה לברר פה הערב. ראשית, מדוע הנוסטלגיה כל כך מבוקשת? מדוע אנשים רוצים לחזור לעבר? ועוד, מדוע שירי זמר הם גורמי נוסטלגיה? מה יש בשירים שמעוררים את הרגשות האלה? אז הלכנו לברר. וכשניגשנו לברר את העניין, קודם כל פנינו להגדרה המילונית של המילה נוסטלגיה, וכבר כאן הייתה לנו הפתעה. ובכן, המילה נוסטלגיה נוצרה לפני כ-300 שנה בתור שם של מחלה. רופא שוויצרי צירף פה שתי מילים יווניות, נוסטוס שזה שיבה הביתה, ואלגוס שזה כאב, מזכיר לכם אולי פלגין, נשיא אלגן, שמות כאלה, זה כאב. והצירוף הזה הוא תיאר מחלה, הוא הבחן את המחלה הזאת אצל חיילים שוויצריים, שכירי חרב שעבדו בארצות זרות, וסבלו מתסמונות מאוד קשות, קטלניות. במשך כ-200 שנה המילה הזאת הופיעה באבחנות רפואיות בלבד. עכשיו, כשקראתי את זה מיד נזכרתי בסיפור ששמעתי מפיו של נתן יונתן. הוא סיפר על מקרה של גרגועי מולדת, והסיפור הוא כזה. נתן יונתן בשנות ה-80, אני חושב, כבר בשנותיו המאוחרות, הוא היה בסיבוב הרצאות באמריקה, בגולה הדבויה של אמריקה, ואחרי איזושהי פגישה עם הקהילה היהודית בפלורידה, סידרו לו נסיעה חזרה למלון שלו עם תושב מקומי. והאיש הזה היה ישראלי שחי שם כבר הרבה מאוד שנים, והאוטו שלו, מספר נתן יונתן, היה מלא בקלטות של שירים, והאיש הזה חי כל הזמן בגעגועים, והוא סיפר לו על געגועי המולדת שלו, ובעקבות העניין הזה כתב נתן יונתן את אחד מהשירים היפים המאוחרים שלו, צלילי קסט הרחוקים. זה עוד לפני שהמילה קלטת נקלטה בשפה. אגב, אני חושב שעוד כמה שנים כבר לא יהיה מי שידע מה זה קסטה. אבל אני רוצה, לפני שאנחנו שרים, או אני אשאיר לכם את השיר הזה, אתם תכירו את הפזמון בטוח, תצטרפו שם. יש פה כמה אנשים בקהל שהגיעו, או שחושבים שהגיעו מרחוק. אז יש פה אזור, נגיד, גוש דן, שזה לא נחשב, אבל תודה שבאתם בכל מקרה. יש פה אנשים קצת יותר דרומיים, יש פה אפילו משדה בוקר, שזה כבר רחוק, אבל הכי את השיא מחזיקה פה חברה טובה שלנו שהגיעה, חברת ילדות מהתיכון, שהגיעה לביקור מולדת, במקרה נפלה על התאריך הטוב והיא פה, והיא הגיעה לא פחות או יותר מאשר מהוואי. אז בזה היא ניצחה את כל הרחוקים, ותמר, אני לא אבקש ממך לקום כדי לא להביך אותך, אבל אני, בגלל שהשיר הזה כל כך נוגע לעניין הזה, אני מקדיש לך אותו באופן אישי עם כל הלב. זורמת יערות אביב ובמבול צפים שני אנשים זרים בתוך תיבת סוברו ופתאום בין הוא לבין אני פתחה בניגונים קסטה אכולת געגועים וכל האז וכל השם זרם עם השירים הפלורידה הזאת הפרחונית לא ראתה אפילו בחלום שדה של חרציות, טירוף דרגים של דם וארגמן שיטה פורחת זהובה שמשגעת אפלו להתפרנס זקן ושכוח אל בקצה המושבה הבית זה מקום שאם אתה חייב לשוב אליו תמיד מודלת לקראתך שירים הם לפעמים בטח לילה פנסי אבי אמריס נדלקים לאורך כביש החוף הדיונות מחשיכות חבלי כביסה תופחים ברוח ים לוחה אמא שלי אמרה לי ילד שתהיה רחוק שם לבדך החברים הכי טובים שלך יהיו געגועיך תשים עכשיו קסטה שנגמר את סמה מנגינות בתוקמר הבית זה מקום שאם אתה חייב לשוב אליו תמיד פתוחה בודלת לקראתך
עכשיו, יש הרבה דברים להגיד על השיר הזה. נעשה משהו. טוב, תקראו שפתיים, מה נעשה? אנחנו... ראשית, בהקשר לשיר הזה, שהוא אולי הכי קרוב להגדרה המקורית של המילה נוסטלגיה, יש פסיכולוגים שחשבו על השערה שאולי הנוסטלגיה היא עוד מלפני הטבע האנושי, אולי זה אינסטינקט של בעלי חיים לחזור הביתה. אבל נגיד עוד כמה דברים. מילים של נתן יונתן, תשים עכשיו קסטה שנגמה את סם המנגינות מתוק ומר. אז מתוק ומר זה באמת הטעם הנכון של הנוסטלגיה. וגם נתן יונתן אומר לנו פה ששירים נוסטלגיים הם חומר מסוכן. אז כדי שהערב לא נחטוף פה מנת יתר, אנחנו קיצרנו קצת מילים, ויש מילים שהדפסנו אותם באפור, אותם לא נשאיר, נשאיר רק את המילים שבשחור, ונתקדם למאה ה-20. אחרי שהייתה מחלה במשך 200 שנה, הנוסטלגיה קיבלה מובן חדש, מובן מושאל. וזה עכשיו כבר לא מחלה פיזית, זה סוג של רגש, אפילו רגש חיובי. וההגדרה היא, במובן המושאל, שהוא מקובל היום, כמיהה עצובה אל העבר. שימו לב, כבר לא אל מקום, כבר אל זמן, אל זמן עבר. אבל יש שירים רבים מאוד שמשלבים את המקום ואת הזמן. כמו שאומר נתן יונתן, כל האז וכל השם זרם עם השירים. זאת אומרת שהאז והשם הם ביחד. והשיר הבא, שאני מזמין את איתן לשיר אותו בשבילנו, בסולו, זה שיר שבכותרת שלו יש תיאור מקום ותיאור זמן. תיאור זמן ותיאור מקום. זה שיר על ילדות במושבה, אתם מנחשים מי כתב אותו? אהוד מנור, כן. נכון. השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר, ועכשיו עם יום כולל, עם רע לי ועם טוב, אין לי רגע זמן לשבת ולחשוב. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הקן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אחד לפתע קם נעלה. אז תראו, קודם כל ברור שבשירים הנוסטלגיים יש תופעה מוכרת וברורה, אידיאליזציה של העבר. זה הדבר הראשון. אבל חוץ מזה, כל השירים הנוסטלגיים יש בהם גם השוואה אל ההווה. ובדרך כלל יש גם תלונה נגד ההווה. למשל, בשיר הזה התלונה העיקרית שבהווה אין זמן. אין זמן, אין לי רגע זמן לשבת ולחשוב. זה מאפיין המון שירים, כי אומרים שבמאה ה-20 הנוסטלגיה נוצרה בתור איזו תגובת נגד לתיאוס, למודרניזציה. והקצב, רוב האנשים מרגישים שהם חיים בקצב יותר מדי מהיר ממה שהם היו רוצים,
והם מתגעגעים לקצב האיטי של העבר. כן. וחוץ מזה, יש פה גם איזו תלונה ברובה שיש ניכור בין אנשים. כי פעם אנשים אמרו שלום. פעם חבר היה חבר. ופה אולי לגילוי נאות, צריך להזכיר שאסי ואני חברים עוד מהילדות. אנחנו לא ממושבה, אנחנו מעיר. ובשבועות האחרונים אנחנו חושבים הרבה מאוד על העבר. יש לנו חבר במצב קשה בבית חולים כבר כמה שבועות. ונשיר אולי, נקדיש לו שיר של יוסי בנאי על ילדות בירושלים. כל הכבוד לירושלים ושירים על ירושלים נוסטלגיים, אז ירושלים היא לא שיאנית של שירים נוסטלגיים. העיר שזכתה להכי הרבה שירים נוסטלגיים בארץ זו דווקא עיר חדשה, זאת תל אביב. כן, תל אביב הקטנה, כשמלאו לה 50 שנה בשנת 1958, אז הופקה ההופעה, הצגה הנוסטלגית הראשונה, תל אביב הקטנה. ומתוך ההצגה הזאת אנחנו נשאיר את השיר שהיה להיט הכי גדול, כנראה מפני שהוא עסק בנושא מאוד מסעיר, והמילים שלו יחסית לתקופה נחשבו לנועזות ביותר. אז
השיר הזה ניבא את העתיד, כי חולות כבר אין והעיר כבר הוא. כן. אז תראו, אפשר לחזור למקומות, אבל כשאתה חוזר לאיזשהו מקום אחרי הרבה זמן, זה כבר לא אותו מקום. אני רוצה להזמין את אופרה, גם חברה מהילדות, שתשיר לנו שיר על מקומות שהיו ואינם. את העניין הזה כתב גם אהוד מנור במילים ששרנו, כל ימי אני חוזר לשם ולא מוצא. אז אופרה תשיר לנו על מקומות שהיו ואינם, שיר מתוך פסטיבל הזמר של 1973. ונלך. מי זה אנחנו ומי הם אלה שיתנו לנו יד? אולי אנחנו ילדים שצריכים לתת לנו יד, ואולי אלה ההורים, אבל דבר אחד מאוד ברור, זה אופייני לשירים ישראלים מהתקופה ההיא, שהשיר הוא קולקטיבי, אנחנו כקבוצה. ואני משער שהמחברים של השיר הזה, שניסו לגרוף קולות בפסטיבל 73, אז הם רצו לגרוף את קולותיהם של כל ילידי תל אביב, כל אלה שחשים את עצמם כילדים במקומות האלה שהיו ואלה. וזה מביא אותו לעניין של נוסטלגיה קבוצתית וזיכרון קבוצתי. יש הרבה מאוד שירים על העבר שיוצרים איזו תמונה היסטורית. אם אני אגיד לכם שנת תרלך, אז תכף מיד תזכרו בשיר ובסיפור שיוצר את ההיסטוריה מחדש. או אפילו ירושלים של זהב יצר איזה זיכרון קבוצתי לגבי העיר העתיקה. אבל אנחנו עדיין בתל אביב, ונבקש מאופרה לשיר לנו את אחד מהשירים שיצרו את הזיכרון הקולקטיבי על תל אביב, על השקמים שהיו פעם. שימו לב לתמונה דרך אגב, התמונה היא מפורים 1966. אופרה ואני על הבמה, בתיכון עירוני ג' חיפה, לוקחים מקום ראשון בתחרות כישרונות צעירים. חולות מסביב וגם נור העיר תל אביב של אותם הימים הייתה בית בודד על החול ויש לפעמים
אברהם, שתי הערות בקשר לשיר הזה, אם תרשה לי, שממחישות את העניין איך שכותבים את ההיסטוריה מחדש. בבית השני שלא שרנו אותו, נאמר שבתל אביב הכל תוכנן ונבדק. הייתי אומר שזה קצת אידיאליזציה של התכנון בתל אביב. והשקמים לא נעלמו ואינם, הם נמצאים ברחוב המלך ג'ורג'. השביעי נעלם, יש שם עוד שישה, על אי תנועה באמצע הכביש. אבל בשביל הטקסט... כן, אבל זה הכל נבנה בקצבו של הדור, וזה הדור של עכשיו, יש לו קצב אחר מהדור של פעם. כבר ראינו את זה. אז בואו נשאיר עוד פעם מהתוכנית תל אביב הקטנה את שיר הנושא, זה לא יחזור, כל זה כבר איננו. זה לא יחזור, זה כבר איננו. זיכרונות לזיכרונות כאן מהלכים על תהונות, הזמן נרדם על נהר ואירן. עד הזמנה של תל אביב הקטנה. הרוח נושב, ואנו נושב, נושב על ספסל בתיים. זיכרונות כאן מהלכים על בהונות, הזמן נרדם על נעל תאירן, אבל זמנה של תל אביב הקטנטנה. הזמן נרדם, עולה בדעתכם שזה אפשרי? הזמן נרדם, זה פשוט שקר, אולי אשליה, אבל זה מעלה את שאלת הנכונות ההיסטורית בכלל של שירים, והשאלה היא אם העבר הנוסטלגי שכבר הבנו שברובו הוא מדומיין, האם העבר הזה הוא זיכרון אמיתי, זיכרון היסטורי, או שהוא חלום. ואחד השירים הנוסטלגיים הראשונים בארץ מעלים בדיוק את השאלה הזו. זה השיר של רחל, שהיא כתבה אותו בנוסטלגיה כשהיא כבר הייתה חולה ובודדה בתל אביב, ונזכרה בתקופה הראשונה שלה בארץ בתור חלוצה צעירה לפני המלחמה, לפני השחפת, בשפת הכנרת, והיא שואלת אם הדברים היו או לא היו. כנרת שלי, אוי כנרת שלי, והיית לא חיים.
קודם כל, זכינו פה לליווי בלתי מתוכנן. תודה, תודה. נכון לראות אותך. וחוץ מזה, השיר הזה כמובן מעורר נוסטלגיה מאוחרת יותר. מה השיר הזה מזכיר לנו? אוי, כנרת שלי! זוכרים? אז תראו, התשובה היא לא חשוב אם העבר הנוסטלגיה היה מציאות או חלום. יותר חשוב, מהם המאפיינים של העבר הזה? כי מתוך המאפיינים של העבר הנוסטלגי שבשיר, אפשר להבין מה חשוב, מהם הערכים, מה השאיפות. אז למשל, אולי נחשוב, מה המאפיינים שראינו עד עכשיו בשירים של נוסטלגיה ישראלית? כן, קולקטיביות, רבים. ויש חולות, ויש סביבה כפרית חקלאית כמעט תמיד. יש עבודה, כן? יש זמן איטי, למשל בשיר הזה. שיש עבודה, לא לכולם יש, אתה יודע. כן, כאן עבודה על שפת הכנרת, וימים ארוכים, זה עוד פעם הזמן הזה הארוך, הממושך. ובדרך כלל פשטות, צניעות, אולי הסתפקות במועט, וכמעט תמיד סביבה כפרית וחקלאית. אני משתדל, כן, משהו, טוב, אני אבסר, ישמעו אותי יותר טוב. אז תראו, עוד שיר אחד מהנוסטלגים הישנים, זה כתב אותו שלונסקי. עכשיו, שלונסקי בתחילת שנות ה-20 בילה 3 חודשים במחנה העבודה של גדוד העבודה ליד עין חרוד. כמו שאתם מבינים, בגדוד העבודה לא היה ספר. התקופה הזאת בשביל שלונסקי הייתה תקופה קשה מאוד כנראה. למשל, הוא החביא את מחברת השירים שלו כדי שלא ידעו שהוא כזה אינטליגנט, ובעבודה הוא לא כל כך הצליח, אז בסוף העבירו אותו להיות מורה. האחיות שלו שם הצטיינו יותר בריקודים, בנגינה על פסנתר, אבל 25 שנה יותר מאוחר הוא כתב שיר נוסטלגי שמתגעגע מאוד מאוד אל התקופה הזאת, והוא את הזיכרונות מייחס להרי הגלבוע. שאתם רואים פה את התמונה של המאהל של גדוד העבודה בעמק ישראל, והרי הגלבוע, הוא אומר, הם זוכרים את מה שהיה אז. לשיר הזה יש שתי מנגינות נפלאות, אחת של נרדי ואחת של לברי, אז חילקנו את המילים חצי חצי ביניהם, ואנחנו נתחיל עם המנגינה של נרדי. Thank you.
אז השיר בנוי ככה שהערים זוכרים, ויש שאלה אם זוכרים או לא זוכרים, ובסוף כשבא הזיכרון גם המנגינה משתנה. ושלונסקי פה אומר דבר חשוב בשיר הזה, הוא אומר שהזמר הוא הזיכרון של הלב. אתם רואים, ליבנו זמר, ליבנו זמר. ואם כך, אפשר אולי לקבל פה תשובה על השאלה, למה שירי זמר משחקים כזה תפקיד בתור גורם מעורר נוסטלגיה? כי שירי זמר, קודם כל, יש בהם את העניין הרגשי. המילים פונות אל השכל, המנגינה מפעילה את הרגש, והשילוב הזה עם המנגינה מאוד מאוד משפיע, ולכן שירים גורמים נוסטלגיה. ויש עוד סיבה מאוד פשוטה, סיבה טכנית. השירים ניתנים היום לשכפול. הקלטות מלפני שנים נשמרות, ואפשר לאחזר, וזה חוזר, וזה מפעיל את הזיכרון, תכף ומיד. ובגלל העניין הזה עם הקצב והרגש, זה עובד יותר טוב מכל דבר אחר. כי תראו, הספרים של פעם כבר לא מעניינים, השפה קשה. הסרטים של פעם קצת מייגעים, והבדיחות כבר לא מצחיקות. אבל השירים, הם ממשיכים להיות חיוניים עד עכשיו, וחברות התקליטים יודעות לעשות את זה. הן מוציאות תמיד תקליטי אוסף, שמיועדות לדור הצרכנים שחי לפני 40-50 שנה, כי אנשים מאוד מאוד אוהבים לאסוף את השירים שהיו בימי נעוריהם. ואם אמרנו שהנוסטלגיה מבטאת איזושהי ביקורת על ההווה באמצעות געגועים לאידיאליזציה של העבר, אז נביא עוד דוגמה, שיר נוסטלגי מלפני כ-50 ומשהו שנים, על ליפה העגלון, שר את זה להקת בצל ירוק. וזה כדי להאיר לנו אור על עוד אספקט אחד של הנוסטלגיה. הנוסטלגיה מנוצלת על ידי פרסומאים, על ידי פוליטיקאים, ויש ויכוח גדול מה התפקיד של הנוסטלגיה בהקשרים הפוליטיים. הרבה פעמים מנצלים את העניין הזה כדי לנסות להשפיע בוויכוחים על נושאים של שימור, לעומת פיתוח, וכאן יש לנו את ליפה העגלון, והמילה שרומזת פה לפוליטיקה זאת העגלה שלו. כן? זה מתל אביב שכבר לא היו בגמלים, אבל עדיין היו כמה עגלונים, ולעגלון הזה יש פלטפורמה, זאת העגלה שלו. אבל פלטפורמה זה גם מילה עם משמעות נוספת, זה מצע רעיוני, מצע אידיאולוגי. וליפה העגלון הוא מהפלטפורמה הישנה. יש גם שירי ציפייה לגעגועים שעוד יבואו בעתיד. עכשיו, את השיר הבא אנחנו מקדישים באהבה
רחל סגב, שכבר באמצע שנות ה-60, ששנות ה-60 היו בעיצומן, היא הבינה איזו תקופה נפלאה זאת הייתה, והתחילה כבר אז להתגעגע. אבל רוחלה, אנחנו מקדישים לך שיר מימי הפלמ"ח. גם הם תכננו להתגעגע. יבוא היום בעוד תשב החבר'ה האלה מהפלמ"ח, באמצעות השיר הזה ועוד כמה שירים, הצליחו מאוד להשפיע על התודעה הציבורית, והוסיפו עוד מילה לשיר הזה, היו, היו זמנים, אחרי כמה שנים הפיקו את מצעד פזמוני היישוב, ששוב יצר היסטוריה קבוצתית כזאת משותפת, ואנחנו רוצים לסיים את החלק הציבורי הקולקטיבי של הנוסטלגיה הלאומית הזאת, בשיר דווקא לא מהתוכנית הזאת, אבל הוא השיר שקבע את דמותן ההיסטורית בזיכרון הקולקטיבי של הנשים החלוצות. כמובן זהו השיר של יוסי גמזו ושר אותו יורם גאון. הן תמנו בחזה פעלה
אוקיי, אז אנחנו סיימנו את העניין של נוסטלגיה ציבורית, ואנחנו רוצים לעבור לפסים אישיים. רוב החלק האישי שקשור בזיכרון אישי יהיה אחרי הפסקה, אבל לפני הפסקה משהו ממש אישי. תראו, יש פה שלושה אנשים. זה חבר שלי מכיתה ו', זה חבר שלי הרבה הרבה יותר טרי מהטירונות בגיל 19. כל אחד מאיתנו יגיע לטירונות עם גיטרה, and the rest is history, כמו שאומרים. ובמקרה, יצא, ובמקרה, יצא גם שב-20 לחודש הזה, יוני, ב-25 בחודש יוני, וב-30, זה סדרה חשבונית, כולנו בוגרי טכניון, אתם מבינים? אנחנו חוגגים בצוותא שלושתנו יום הולדת 180, עגול ויפה. ולכן, לא קשה להבין למה בסדרה הזאת של ה-180 לא הכנסתי אתכן בחשבון. אז תסלח לי שאתה קצת מוקצה בצד שם, אבל ברגע הזה, בכל מקרה, עוד 200 שנה לא ירגישו את ההבדל. אמרנו שככה לסיום החצי הראשון של הערב, אנחנו, כל אחד מאיתנו בחר שיר, לאו דווקא שיר נוסטלגי, אבל שיר שיש לו משמעות אישית, וכל אחד יציג את השיר הזה שלו. אז נתחיל מהזקן שבחבורה. רגע, לפני זה שמתי פה כמה תמונות נוסטלגיות. זה למשל, תגיד לי, זה מוודסטוק? זה מוודסטוק בעצמון, תסלחו לי ליותר חדשים, זה מהקרוונים. מסיבת שבועות, כמו שאפשר לראות מהפריים שמאחור, שזה פריים. ומה, אין הרבה הבדל, נכון? ומה זה אסי? וזה, שתבינו, זה את הידידות רבת השנים, זה ידידי רזי ואנוכי, עם קצת יותר שערות וקצת יותר שחור בכל מיני מקומות, בצעדת ירושלים, אני לא זוכר... 74 או 75? לא, משהו כזה, צעדת ירושלים. נכון. ומה זה? וזה, אתם רואים פה בצד את אופרה שפגשתם קודם וגם תפגשו אותה אחרי הפסקה. אבי נועם ואנוכי במסיבת סיום י"ב באותו בית ספר עירוני ג', בינינו חבר שלנו היחיד מכולנו שהפך להיות מוזיקאי מקצועי, הוא חי בארצות הברית, ויכול להיות שצלילי קסטה רחוקים גם שייך אליו. אוקיי, עכשיו רזי, מה זה? זה הזכיר לך את השיר שבחרת. לא, זה לא קשור לשיר שבחרתי, זה קדם טירונות בבה"ד 4, קדם פורס מ"כים, משהו כזה, איזשהו קורס בצבא, אבל יש פה חמסינים, אתה יכול לראות מסוג של חמסינים במשלט. טוב, השיר חמסינים במשלט הוא שיר מאוד נוסטלגי. קודם כל יש פה נוסטלגיה דו-כיוונית, כי החייל העגום הקלסטר יושב במשלט וחולם על העיר, וכשהוא נמצא בעיר עצוב לו והוא חולם על המשלט. השיר הזה נכתב בסוף שנות ה-50 על ידי נעמי שמר במסגרת אחת התוכניות של להקת פיקוד מרכז, שר אותו אילי גורליצקי, והוא גם יש בו נוסטלגיה משנות ה-50 באמת לימי הפלמ"ח ולג'יפים ולכל הדברים האלה שהיו אז. ומבחינתי הוא נוסטלגיה לשנות ה-50 כשהייתי ילד, ואני זוכר אותו בתור ילד כשהייתי שומע אותו, אבל הוא מדבר אליי דווקא לא מסיבה נוסטלגית כל כך, אלא יותר בגלל הסגנון שלו. עכשיו השיר הזה הוא בעצם בלוז, ולפני כמה זמן אחד ממכריי שאל אותי מה השורשים שלי, אז ככה שלפתי בלי לחשוב הרבה שכנראה אבות אבותיי היו עבדים בשדות הכותנה בלואיזיאנה, כי מוזיקת הבלוז שבאה מהמקומות האלה משום מה מאוד מחוברת אליי, וזה כנראה תופעה אוניברסלית, כי מהבלוז הזה צמח הרוק אנד רול של האמריקני בשנות ה-50, ואחר כך להקות הרוק הגדולות של שנות ה-60, הביטלס, הרולינג סטונס, בעצם פיתחו את הסגנון הזה והלכו איתו הלאה, ויש בו משהו מאוד, אפשר להגיד, בסיסי שאני מאוד מתחבר אליו. רזי, אני ממש שמח שבחרת את השיר הזה, אני לא יודע אם שמת לב, אבל הוא מתכתב עם היו זמנים. זה שיר על העיר לעומת המשלט. זוכרים, על המשלט יושבת עיר, שרנו לפני כמה דקות. אפילו המנגינה פה קשורה בזה. ויש כמה מילים שדילגנו, נורא חבל לי, בבית האחרון יושבים שם בחליפות של ערב ושרים שירי פלמ"ח. כן, נכון. ובסוף חוזרים אל המשלט. זה שיר נוסטלגי אמיתי, אפילו המנגינה אולי קשורה בהיו זמנים. אוקיי, אבל... כל הכבוד על הבחירה. הקטע של הסגנון מסתבר שהוא די אוניברסלי, וגם מלחינים קלאסיים כמו ג'ורג' גרשווין מאוד התחברו לבלוז, ותכף כשנפתח את השיר אז אתן לכם דוגמה. נעמי שמר,
שבזמנו טענו שהיא גנבה כל מיני נושאים, אני הייתי אומר שהיא יותר ימצא השפעות, ובשירים שלה אפשר למצוא שנסונים צרפתיים ושירי עם רוסיים וגם שירי קאנטרי ובלוז, ובשיר הזה דרך אגב יש פה עוד חיבור שאולי מחבר את כל השורשים, כי הפזמון שלו הוא בלוז אבל הבית שלו הוא מן קוזצ'וק רוסי מהיר כזה. ואם הזכרתי את גרשווין אז יש לו משהו כזה שהולך ככה. It's summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. גם פה מדובר על חמסינים, אבל זה חמסינים אולי במיסיסיפי. אבל זה ממשיך, חמסינים במשלב, הזמן זוכר לאט, כל יום כמו שבת נמתח. היה לדום בסתר ולא זקן דוקר, אם הלב יעדר לא קר. אולי נתפוס עוד מוג'יק של ים תורת בדרת, מצקת לה לתל אביב וכבר בחזרה, לשרוק בכל נור חביב לנער האימפר, להתאפתין במוגרבי בשש ועשרה, ולשוטר גיבור שיצא מעצור, נזכיר יחד את המצב ועל הנעבור. בקצב מסתרים נתקדים על הקולנוע, גרעינים נפצח והתאזין דימה, ואז בכל דור אגב נשתקים כבר בכוח את נשמת הרגיעה. ובכך הנוחה, ונחזור לבלוז, עצוב לי כאן כל כך, בחרתי תמונה נוסטלגית שבה אני מצולם בחצר במושב, במקום שבו עברו עליי שנות ילדותי הראשונות, ושם הלכתי יחף בחול, וזה מזכיר לי את השיר בפרדס ליד השוקת. הוא בעצמו שיר נוסטלגי, ובמיוחד אני אוהב בו את הדימוי של האשכולית התלויה בין החורף והקיץ. זה מתאים לי. גיל 16 זה גיל מאוד מיוחד בשירים, אתם יודעים. יש 16 מלאו לנער,
בסנדלים על גשר הירקון, השם הנכון של השיר הזה זה 16. יש באנגלית Happy Birthday Sweet 16 ומיליון שירים אחרים על גיל 16, כנראה גיל מאוד מיוחד, שרובנו, למעט אולי צוות ההגברה פה וכמה בודדים בקהל, כבר זוכרים אותו באמת בנוסטלגיה. אבל אתם יודעים, 16 ל-60 זה לא הבדל כזה גדול בסך הכל. עכשיו אתם רואים שתי תמונות שלי, אחת היא קצת מזויפת, היא מגיל 15 אני חושב, ולמטה זה תמונה מגיל 16, ומתחתיי במשקפיים הלבנים איזה בחורה שהיו לי איתה יחסים רומנטיים כלשהי, שהיא תקופה קצרה, אבל היא לא ממש שמה עליי אחר כך. אבל את השיר הזה אני רוצה להקדיש למישהי שאינו ככל שאני יודע, למרות שקיוויתי שתבוא, איזה ילדה מהכיתה שבערך בגיל 13 התאהבתי בה, זה נמשך, אני הייתי קצת בחול, וזה התכתבנו עניינים, אבל יותר משל להיות סתם איזה ידידה טובה, לא יצא מזה כלום, היה לחבר אחר וכו', אבל יום אחד הייתי חולה, פחות או יותר בגיל 16 קורה, גם בגיל 16 מקבלים לפעמים שפעת, יש. בקיצור, היא באה, השיר הזה, אז היה בשיא הפופולריות שלו, והיא באה לבקר את שיא, יכול להיות שזה אפילו היה פחות או יותר באזור היום הולדת שלה, דווקא מפני שהשמעתי לה את זה מהטייפ סלילים שהיה לי אז, ולא יצא מזה כלום. אבל לעומת זאת, אנחנו יכולים היום לשיר את השיר עם הזר של נרקיסים, עם 16 שנותייך וכו', ו... ורק השיר קסום